קצב של הפתיחה. אנחנו מדברים על יום ראשון הקרוב, 18 לעשירי, פתיחה של הגילאים 0 עד 6, כלומר כל גני הילדים, מתוך הנחה שאנחנו נגיע למצב של שבו יש רמת התחלואה היא כמו שאנחנו הגדרנו. דרך אגב, ההתקדמות של קצב התחלואה היא אכן לפי מה שאנחנו מעריכים עד עכשיו, כך שהיא הערכה שלי ושל גורמי מקצוע אחרים שמדברים על מודל וקצב תחלואה, בהנחה שלא יהיה איזה שינוי דרמטי, אז אנחנו נגיע למדד של 2,000 מאומתים עם מקדם הדבקה 0.8, אנחנו די קרובים לזה כבר עכשיו, ואנחנו בהחלט מאמינים שזה מה שיקרה, כך שהנחת העבודה שלנו היא שפתיחת הגנים תתאפשר כבר ביום ראשון. פרופסור גרוטו, אפשר לשאול שאלה? שנייה, אני אסיים רק את זה. שבועיים לאחר מכן, פתיחה של כיתות א' עד ד', בהנחה שוב פעם שאנחנו נמשיך להתקדם בירידת התחלואה, ואני צופה גם שזה יקרה, כך שנוכל גם לפתוח את כיתות א' עד ד', וכיתות ה' עד י"ב כרגע אין לנו, זאת אומרת יש תאריך, ואת הנקודה הזאת לא סיכמנו עדיין עם משרד החינוך באופן סופי, אבל כמובן שהכוונה שלהם בשלב יותר מאוחר, שם אנחנו רואים באמת, וכל המומחים שגם שאחרים שיסכימו פה מדברים כבר שקבוצת הגיל הזו, אין בעצם קבוצת הגיל, זאת אומרת, כמו שאמרתי, המסוכן ביותר. אני רק אציין, לחלק ב-10 עד 18 נתתי את הנתון כללי, אני אחלק את זה 10 עד 13 זה 8.6% ו-14 עד 18 זה קצת פחות, 7.8%. זאת אומרת, בגיל 10 באמת רואים קפיצה גדולה מאוד, קפיצה גדולה בשיעור ההדבקה, ולכן זה גם מצדיק את החתך הזה של א' עד ד'. דבר אחרון שלא אמרתי, לפני שאני אענה לשאלות, זה בנושא של השלכות ארוכות הטווח. גם מחקר שהתפרסם לאחרונה, וגם אנחנו רוצים להתחיל מחקר בארץ, אבל מחקרים מהעולם מראים שיש גם השלכות ארוכות טווח. נכון שהמחלה איננה קשה בילדים, ולשמחתנו לא רואים כמעט חולים קשים בקרב ילדים, וגם לא נפטרים, אבל עם זאת אנחנו יודעים שיש השלכות ארוכות טווח למחלה, אם זה פגיעה במערכת הקרדיו-בסקולרית, פגיעה נוירולוגית, פגיעה בכושר הגופני, אלה דברים שאנחנו רואים אותם בשיעורים לא מעטים מהאלה שנדבקים, גם כאלה שלא יודעים אפילו שנדבקו, כלומר שהיו אסימפטומטיים לגמרי, ולכן צריך לחשוב גם על הנקודה הזאת, בסוף גם כמובן שהמטרה שלנו היא גם להגן על בריאות הילדים. פרופסור גרוטו, תודה רבה על הדברים. יש לי מספר שאלות, האם מבחינת ההיערכות שלכם אין דיפרנציאציה בין ערים אדומות לערים ירוקות בכל מה שקשור להפעלת בתי? אני רוצה להזכיר את זה, יש דיפרנציאציה, כן, זאת אומרת, הכל, הפתיחה היא, לא תהיה הפתיחה של מערכת החינוך בערים אדומות, זה מה שאנחנו נמליץ גם לממשלה, בסוף הממשלה היא הגורם שמחליט, הקבינט הקורונה יותר נכון, אבל זה בהחלט משהו שבשלב ה... לא יפתח בערים אדומות, יש לנו מספר ערים אדומות, חשוב לציין, הולך ויורד כל הזמן. היום בשלב C שהיה למעלה מ-100 ערים אדומות, היום אנחנו פחות מ-40 ערים אדומות, ואני מניח שעד יום ראשון מספר הערים האדומות ילך עוד וירד.